ברימו היקר, רוצים להודות לך ממעבר חן ושקד על שנים רבות של עשייה ותמיכה. ברימו היקר, תמיד היית נכון לעזור לנו בכל בקשה או בכל פרויקט או בכל עצה, ותמיד נתת כתף, ואנחנו רוצים להודות לך מאוד על השנים הרבות שזכינו לעבוד במחיצתך. אנחנו רוצים לאחל לך בריאות איתנה, נחת, תהנה מהשלב הבא בחייך, זה השלב לנוח, מעריכים אותך ומוכרים לך מאוד, צוות מעבר חן ושקט. בהצלחה! בהצלחה! ברימו היקר, האיש שלא ידע פחד מימיו, שיהיה לך המון בהצלחה בדרך החדשה, הגעת לגיל שתהנה ממנו, מהחיים, מהנכדים, מכולם. רק תכיר ותדע שכל בוקר העובדים של שער אפרים שואלים לשלומך והם מתגעגעים אליך ותמיד אומרים לי איפה ברימו, איפה, הרבה זמן לא שמענו צעקות של ברימו כאן, אצלנו כאן בישיבה, גם בחדר אוכל, גם בכל מקום. אנחנו ברקע של המתחם שלך, מתגעגעים אליך מלא, שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך הדרך, בהצלחה. מזל טוב לפרישה, סוף סוף אתה עכשיו יכול לצאת לחופשת שחרור, למרות שהשתחררת מהצבא, אבל הפעם באמת אתה תוכל לצאת איזשהו טיול סובב עולם. קח איתך בי, תרמיל, מקל, תהנה, אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, ותבוא לבקר. טוב, לא נשאר לנו הרבה להגיד. ברימו, אוהבים אותך, שיהיה בהצלחה בלהיות סבא, תהנה, תטייל בעולם, אל תשכח, זה הכי חשוב, לפני שהבריאות בורחת, לנצל כל רגע טוב בחיים. יש לנו פה את הכתבי כמויות, לא שכחנו, אנחנו משאירים את המורשת שלך, רק קצת יותר מסודר, אבל משאירים את המורשת שלך תמיד. אוהבים אותך ותבוא לבקר. בבקשה, חגית, בכבוד. ברימו שלנו היקר, התגעגענו כפול, גם אתה חסרת לנו בכל תקופת המלחמה וגם עכשיו שאתה פורש, אז אנחנו מאחלים לך המון הצלחה בפרישה, בחיים החדשים, החופשיים, תהנה מהנכדים כמו שאתה יודע, תבלה, תנוח, תטוס, ורק טוב. אוהבים אותך. אוהבים אותך. אח יקר, יעלה ראשון כהן. כהן קיבל את הזכות לעלות לתורה ראשון, ואתה הפכת זאת לדרך חיים בעוז ובעון, תמיד נכון לכל משימה וראשון בכל קרב, מוואדי הסלוקי ועד ערבות מואב. ובשביל השפיות, מהרס וחורבן המלחמה, עסקת בבינוי המעברים עד ההקמה. כבר מתגעגעים אנו לאדם וללב, אך נשחרר אותו גם אם זה כואב. קנית בפעולותיך את הזכות לנוח ולצאת עם נכדיך מעט לסוח. אך מהכרותי הארוכה עמך, כבר בקרב הבא נראה אותך. ובכל מקום בו תהיה נוכח, קולך רועם ועל צבאך מנצח. מעטים הם הלוחמים בדמותך, ובטוח אני שלא עבר זמנך. ואיש לא מערער ואיש לא שואל, כי תהיה בכל מקום בו צריך אותך עם ישראל. נצל את כוחך שעוד נותר, והמשך במעלה הדרך אף יקרה. בהוקרה, עמי שקד. אבי ברימו כהן יקירי, אני זוכר אותך עוד מההינתקות. בהינתקות, ויתור ברגיל אז, המשנה למנכ"ל, אמר לי, שלמה, אני רוצה 5 וכל הסגן הענפים שהבאת על ההינתקות, שישארו איתנו. אתה היית הראשון מבין 5, סורבש ואחרים. ברימו, רציתי להגיד לך שאתה איש יקר, אתה איש של נתינה, איש של ארץ ישראל הטובה, היפה. אז אני רוצה למסור לך את הערכתי ותודתי הענקית. אוהב אותך מאוד. תודה רבה על הכל. ברימו היקר, עכשיו אתה פורש לגמלאות, זה הזמן לנוח, להיות עם המשפחה. אנחנו מאחלים לך כל טוב שבחיים. תהנה, תנוח וכל טוב לך. ברימו היקר, יהיה לך פרישה קלה, נאחל
לך המון הצלחה. תודה רבה על השנים שתרמת למעברים, תרמת לנו, עזרת לנו מאוד. תודה לך המון בהצלחה. פרימו היקר, הרבה שנים אתה עובד איתנו, מאוד שמחים לעבוד איתך. עברת הרבה, ומילה אחת שתמיד ביקשת שנגיד לך ברימו. ברימו, תודה. תן כמה מילים. ברימו היקר, תודה רבה על תקופה עם הרבה עשייה, עם הלב הענק שלך, אוהבים אותך, מאחלים לך בהצלחה בהמשך. לפרימו היקר, להגיד ככה כמה מילים ולסכם תקופה כזו ארוכה זה יהיה קשה מאוד, אבל באמת עברנו תקופה מעניינת, מאתגרת, לא פעם רבנו והתווכחנו, אבל תמיד ידענו שבסופו של יום זה הכל לטובת המערכת ולארגון. אני מאחל לך הצלחה באשר תעשה. חיים לא מסתיימים, בתקופה שהסתיימה ואתה מתחיל דרך חדשה עם האנרגיות שלך ועם הרצינות שלך ועם האכפתיות ובעיקר הפטריוטיות. אני מאחל לך הצלחה בכל אשר תעשה, ואנחנו כמובן נמצאים פה כל הזמן לשמוע ממך ולהגיד לך תודה על הכל. בהצלחה. תודה רבה. בהצלחה ברימו. פרימו היה אלוף, בהצלחה באזרחות. ברימו היקר, מה אני אגיד לך? קודם כל חשוב שכולם ידעו שמדובר בגיבור ישראל. הבחור הזה יש לו לב ונשמה שאין לאף אחד שאני לפחות מכיר. מהדגלים בבית של הבת שלו, דרך ההתנהלות שלו בכל המעברים, דרך הנשמה שלו שיוצאת על כל עבודה ועבודה, מהנחת אבן שפה ועד הנחת חומה בכל מעבר שהוא. כולם מכירים וכולם יודעים מי זה ברימו, גם דרך הסנדוויצ'ים בחדר אוכל וגם דרך התאונות שהוא גונב, אבל יש לו נשמה גדולה, ואני מאחל לך אח יקר מכל הלב שיהיה לך הרבה הצלחה בחיים האזרחיים, תמשיך לתת את הנשמה שלך לנכדים שלך ולילדים שלך ולחווי, שאולי סוף סוף תזכה בבעל שיהיה איתה בבית. אוהב אותך אח יקר. בהצלחה פרימו, בהצלחה רבה רבה. זכרתי להכיר אדם מיוחד עוד בימי כרם שלום שהיית מגיע אלינו לביקורים. אתה כמו אבא בשביל כולם. ראיתי את העשייה שלך גם בצפון, גם בעזה, בכל מקום בו היית. כבודו במקום שלך מונח בכל מקום ובא לידי ביטוי בצורה הכי טובה והכי יעילה שיש. אני אוהב אותך המון, שיהיה לך בהצלחה. ברימו היקר והאהוב, שלומי ביטא היטב את כל התרומה שלך. אני רק אגיד לך שאתה תמיד היית אהוב ורצוי פה, סייעת לנו המון, ועל זה תודה לך. אתה משוחרר מרבים אולי, אבל מדינת ישראל עדיין לא שחררה אותך. תמשיך לעשות למען המדינה. חם מאוד. השתמשתי אגב הרבה בשם שלך, כל פעם שהם עושים נזק לתשתיות של הצבא, הייתי אומר הסמכת, זה ברימו עשה, ואז הוא היה בא מתקן בחינם, ללא בעיות ולא כלום. תודה רבה, תצליח, בהצלחה. בהצלחה ברימו! ברימו!